דורית, בואי תגידי לי מה השם המלא שלך. ווייט איגל, דורית אביב. אוקיי, ווייט איגל, דורית אביב. אז בואי נראה מתי, ספרי לי את המסע לאיטליה ולדמנהור. דמנהור זה באיטליה, זאת קהילה של אנשים שמאוד מאוד אוהבי טבע, ויש להם שטחים מאוד מאוד גדולים של יערות. הם התחילו לטפח את היערות האלה. הם הבינו שבטוח שיש איזשהו דרך שגם הצמחים יכולים לתקשר. והם פיתחו מכשיר שיודע לזהות את התדרים ושאנחנו נוכל לשמוע את זה. וברגע שהבנתי שיש להם איזשהו מכשיר שאפשר לשמוע את הצמחים, אמרתי, אני חייבת שיהיה לי דבר כזה, אני חייבת שיהיה לי את המכשיר הזה. ובאמת כשנסעתי לדמנהור, היה צמח ולא הסכים לנגן. ואז אמרו לפעמים, הצמחים מתביישים. ואז אנחנו חיכינו והוא לא ניגן. ואז אמרו, אתם יודעים מה? אולי תבואו ותעשו לו סוג של אילינג מקרוב, ואז אולי הוא התחיל לנגן. ועשינו פשוט אילינג לצמח, ופתאום הוא התחיל לנגן. צריך אהבה, הוא צריך להרגיש שאוהבים אותו. מדהים. ולהם באמת יש צמחים שמאלפים אותם, שהם פשוט מנגנים קונצרטים שלמים. וכששאלתי אותם על אחד מהצמחים, אז הם אמרו לי שהצמח של הפלפלים הוא הצמח שהוא יודע הכי מהר לנגן הרבה צלילים. תגידי, פלפל חריף או פלפל רגיל? זהו, לא שאלתי אותם. לא שאלתי, אבל הם שמים במרכז שלהם, כשאת נכנסת, הם שמים צמח ושמים את המכשיר ואת פשוט שומעת. ואני אומרת, רגע, ובפעם השנייה שהייתי אצלם, אמרתי, למה אצלי הוא לא מנגנים כל כך יפה, למה אני לא מצליחה לנגן, אבל אני גם לא העלפתי אותם. כן. זו הפעם ראשונה שיחד איתך, זה כאילו חייב אותי להשמיע להם כל הזמן, לצמח, להשמיע כל הזמן צלילים. אז בואי נראה מה הוא למד עכשיו, אם הוא יתפתח עוד בימים האחרונים. אני גם אסביר איך בכלל זה עובד, איך המכשיר הזה עובד. עכשיו, יש למכשיר שני כבלים. יש את זה שמכניסים, שמים אותו ממש באדמה ובשורשים של הצמח. וזה מחברים לעלים. זה כמו חשמל, צריך פלוס ומינוס. כן, לגמרי. לפעמים צריך להזיז אותו מהלל להלל, ואז הוא מתחיל לנגן. מנגן אחרת. כן, אני אשלח... הוא גם מנגן ארוך יותר, את כל הצלילים, את שמת לב שבאיזשהו שלב הוא שם, ואז הוא עושה מן הפסקה שניונת וממשיך. כאילו חלש, ואז פתאום עוד פעם הוא עולה. כן, אבל זה עדיין לא ביובי לב, איך שלא יהיה. לא, ברור שלא, זה עדיין... אני חושבת שכנראה משמיעים את זה המון זמן בתוך המעבדות שלהם.
והם משמיעים קונצרטים. זה מעניין, אני עכשיו זהו, אני כבר לא אשמיע לו את זה, אבל אני באמת רוצה לנסות לקנות, אני אולי שבוע אני אקנה את הפלפלים האלה שהם אומרים, צמח פלפל טיפה יותר גדול, ולנסות להשמיע קונצרט, כמו שעשיתי פה, להשמיע 24/7 קונצרט,